קורה! עכשיו אני בדרך להרוג את הבריון הזה שם. אתם רואים את הדבר האדום הזה מצד ימין, אז אני הולך אליו עוד 134 מטרים. בוא נראה, מקווה שזה לא יהיה קרב רציני. אני קצת שיחקתי פה, עליתי לרמה 4. על הדרך תביא כסף, יאללה בוא נגיע לבריון. עם הסוס אחי נגיע, ככה בלי סוס. כסף חביבי, כסף. יאללה, אני בול בכיוון שלו. הנה הוא. הנה, אחר את האדום הזה במסך. זהו. הנה, הוא מסתובב, מה זה? מה, הוא עם סוס? מה, הוא רץ? רמה 5. רמה 5 הבחור. וואו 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 וואו. אה, הוא חזק. אה, הוא איזן יותר. למה אני לא יכול להיות חיים? חייאת! רק עם החצים. אתה יודע שאתה לא יכול לנצח. אתה יודע שאתה לא יכול לנצח. איי איי איי. כולה ברמה אחת יותר חזק ממני אחי. כולה ברמה אחת יותר חזק ממני, איך אני לא יכול לקרוא אותו? וואו וואו, הוא נותן לי מכה, כל מכה שלו זה בלאגן. כל מכה שלו אחי זה בלאגן. יאללה, נקרא אותו עכשיו. היי, בסונה. חצי. שט! צריך לעלות ברמות. בוא נלך למשימה העיקרית, נראה מה קורה שם. נמצא בארמון הזה. מה יש מצב צריך לשחות? נראה לי מסירה. לא סתם יש פה סירה. הגיוני או לא? הוא לא יכול להיות מהצד הזה, רק מהצד ההוא? לא. Headed to the house of Odysseus on a tiny boat. Let's try not to piss Poseidon off, shall we? יאללה, בוא נגיע לבית של אודיסיוס, אני יודע איך קוראים לו שם? טוב, בוא נראה מה קורה פה למעלה. יש לי את הבחור, מגלה לי את כל האינפורמציה. The legendary shroud. Elpinor wasn't lying.
אז יש פה אנשים? אני לבד פה. כנראה שאין פה אף אחד. I need to stay hidden. הוא צריך להישאר באסווה. טוב, בוא נראה מה יש פה. בינתיים אני לא רואה חיילים. רגע, תן לי שנייה עוד פעם לבדוק. תן לי שנייה עוד פעם לבדוק. הנה, אתה רואה עכשיו יש חיילים. רמה 4, רמה 5, רמה 6, אחוז שילינג. אין פה הרבה תכלס. יש פה רק את הדביים האלה וזהו. טוב, בואו נתחיל. All the years I've lived on Cephalonia, I never realized the mighty Odysseus's palace was here. כל השנים האלה חייתי בקטלוניה ולא ידעתי שהארמון של מי שזה שם נמצא פה. אודיסיוס פלאס. בוא נראה אולי מפה אפשר להגיע, אולי יש פה משהו בבתים. יש לי כל כך הרבה זהב, אני לא יודע מה לעשות איתו. מקום ענק, יו. בוא נבוא מפה. אין, יש פה אחד. מה? אני הולך לבדוק את זה. מה זה, בחורה? לא הבנתי. תן לי רגע, אני לא יכול להיכנס לציפור הזה, בעסה. תן לי רגע לבדוק. Who's whistling? לא טוב, לא טוב, לא טוב. בוא. מי שורק? It's gone now anyway. בואנה, איזה מקום ענק, יאל. זה כל המשימות שאני צריך לעשות פה במקום הזה. יש פה שתי אלה קופסאות כאלה שמתחבאים בהם דברים עתיקים. השאלה איפה הם? זה המשימה. הנה קופסה אחת. לא יודע מה זה מכתב. עם העין שלו אתה רואה הכל. זהו נראה לי, לא?
יש פה עוד משהו שלא ראיתי? בוא נגיד ככה, זה משחק מאוד ארוך. אתה לא יכול לסיים אותו, בוא נגיד ככה, בצ'יק צ'ק. אז יש לי פה את המלך שאני צריך לחסל אותו. לא המלך, הקפטן. אור גדול. אם אני נפוג בו כדור, כל העולם יבוא לפה. בוא נעשה אחי. אחי, יש פה מלא. אחי, יש פה מלא. יש פה מלא. צריך לחסל אותם אחד אחד נראה לי פה, תראה כמה באים. הנה זה בא החמור הזה אליי בדיוק. We'll be ready if he comes back. Not going to let that happen again. אנחנו נהיה מוכנים אם הוא יחזור. יאללה, לפחות אחד נהרוג. הוא יראה אותי שם כסחתק. וואו, זה קשה. שמע, זה משחק ממש ממש טקטי אחי. אחד לקחתי. I saw something. אני ראיתי משהו. I'm just scaring myself. יאללה, אחד הלך. מה קרה שמה? יש פה עוד אחד למעלה. נו, סע! שט, יעלו למעלה עכשיו, בואי מה זה. כולם עולים כסמק. שמע, זה לא נורמלי אחי. אחי, זה לא נורמלי. סמק, בונה, זה מטורף, אחי.
אני גם חלש. אני חלש. תראה, מה זה? אחת המשימות פה זה להילחם נגד הקריש. בוא נראה, צריך להגיע לחרטה הזה שם. אני יכול להילחם איתו, שיש. טוב, הוא אומר שהקופסה נמצאת פה איפשהו. אומר שהקופסה פה. כבר קרה שם זויין אבל. אין. כבר קרה שם זויין אבל. וואלה בפוקס. עכשיו אני יכול לקחת את החבית. תשמע, הקרשים האלה בעייתיים. תראה כמה סחורה יש פה. כל התיבות האלה, יש משהו שם. אתה רואה פה מחרוזת, כל מיני שטויות. זהו, את הקריש גמרתי, עכשיו נראה לי שאני צריך לחזור לבחור הזה, מאיפה שלקחתי את המשימה הזאת. עוד קריש. אזור עם קרישים? זה לא חרטה. אחד כזה גומר אותך, הנה הוא. אין כלב. בוא נראה מה יש לי עכשיו. זהו, קריש סיימתי, זה סיימתי. אני אגיע עכשיו לפה, צריך פה לבל 5, אז אני פלוס מינוס מתאים. יש לי מחרוזת, מה זה נותן? אני לא יודע. טוב, בעיקרון, כמו שאתם רואים פה, סידרתי פה כמה דברים וקיבלתי את השרביט הזאת, הוא מוריד לי קצת יותר, בלה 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 בלה. בואו נגיע לפה. נגיע לפה ונראה מה קורה שם. Let's move! מה שכן במשחק הזה אתה חייב, פשוט אין לך ברירה, אתה חייב לעשות כל המשימות, כל מה שיש במפה בשביל לעלות רמות. אם אתה לא עולה רמות אתה חלש אחי, חלש חלש. שם קראו אותי כמה פעמים, כמה פעמים, ממש קשה, ממש קשה, קשה לך להילחם נגדם, אתה מבין? אתה חייב לעשות הכל. טוב, מה יש לי פה? רמון! מה אני צריך לעשות? אני צריך להגיע לפה בכלל. איפה אני ואיפה הוא? אני אקפוץ את כל זה? אין מצב.
Whoa! יש פה זאבים בדרך, ננסה להתחמק מהם. איוו, הנה. בוא נראה. וואו. מקום שורץ! מקום שורץ! נו, מה הקשר? מה הקשר? תראי, הפיל לי את הסוס. הפיל לי את הסוס! המקום שורץ. דמה 5. הנה, הם מחפשים מה קרה. ראו את הזאב. ראו את הסוס, לא מבינים מה קורה. יאללה, בואו חבר'ה, בואו. יאללה, אחד הלך. רמה 5. זה השרביט הזאת? השרביט הזאת קטלנית. למלך הרגתי. יש לי עוד אחד שם. בוא נרד למטה. בזהירות. או, איזה טעות אח. תביא את העורב. הנה עוד אחד שמה. ומה זה פה? פה אני לא יודע מה זה. בתוך הבניינים אולי משהו? לא יודע אחי. בוא נרד למטה. איי. This used to be a nice village, but now it's just a nest of anarchy and crime. אמור להיות אזור מאוד נחמד, אבל עכשיו הלאה, אחד הלך. יש פה אחד יושן. יש פה אחד יושן אחי, כאילו אין מחר. בוא נעלה למעלה. אמר בחור הזה שמה. מקווה שאני אגיע אליו לפני שהוא יסתובב.
יאללה יאללה יאללה. יש פה עוד אחד יושן. יש פה עוד כמה הם שם? 3-4 אחי. עכשיו אני הרבה יותר חזק. או שהם חלשים, לא יודע. שתי מלאכים הרגתי, ויש 3 קופסאות פה. יש פה זאב גם. שהוא לא קשור לעניין. זהו? יש פה עוד אחד. עכשיו אני צריך... אחד פה אולי, איפשהו מתחת למים נראה לי. אלוהים יודע. אין הקופסה אחת. הנה עוד קופסה, מערה. בואו נגיע לקופסאות. יש פה אחד למעלה. קלה קלות. הנה עוד קופסה שם, אה? אבל המשימה העיקרית זה פה משהו למעלה. תן לי רק רגע להגיע לקופסה הזאת. בוא נגיד לך, שיחקתי איזה חצי שעה אולי. איזה דבר. לא, יותר מחצי שעה, איזה שעה בערך, עד שהעליתי אותו לרמה. עד שהעליתי אותו לרמה כזאת היא סבירה. יש לי נבוט, אני צריך את הנבוט הדפוק הזה. איפה הגעתי? צריך להיות פה למעלה. זה מעבר סתרים? צריך לעלות פה למעלה. אני
לא באמת. עזוב אותך, בחיית! הנה זה זה, מי זה זה, מה הוא רוצה? מיסטיוס, you must help me. מיסטיוס, אתה חייב לעזור לי. If you know what's good for you and your pair, you'll take pause. I'm listening. I'm an exile from Athens. Though by looking at me, I'm sure that's impossible to believe. A successful exile, at least, who should offer enough to keep me interested. You have a good eye. יש לך עין טובה, מה הבעיה? It's my brother Ornios. זה אחי אורניוס. הוא נתפס, הותקפנו שהסירה בא. I managed to escape, but he's stuck in a cage on a dock like a beast. And you want me to rescue him? כי צריך להציל את אח שלו. With not a hair on his head disturbed, then I'll pay you well. אופה, אין בעיה. I'll rescue your brother for a price. Yes, yes, of course. Drachmi is the only language you Kefalonians understand. I'm not Kefalonian. אני לא קפלניאן. זה פח שלו? איפה אח שלו? זה, בתוך הכלוב, הנה זהו. בסדר, חיסלתי את כולם. חיסלתי את כולם לפני שהגעתי למשימה. בסדר, אז הכל טוב. הנה הקופסה השלישית גם פה. יאללה, הסתדרתי. לא! שחרר אותי, אני לא חיה. Filthy hands on me. And you, here, at Rachmi for your efforts. Your brother sent me. אח שלך שלח אותי. And how quickly he's found himself a lucky. To be clear, I'm the one rescuing you. And if it wasn't for your brother's money, I'd gladly feed you to the pigs. Now let's go. Stay close and shut up. תשאר קרוב ותשתוק. הופ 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 הופ, בוא נראה יותר מהר. הנה אח שלך בא. אורניוס, אורניוס, I don't know where you find these ruffians, brother, but they do get the job done. This is touching, but you owe me drachmi. Don't think I didn't notice you looting one of my chests. Consider it a fee for your hubris, Malaka. Oh, he did bring you to me, Ornios. Let him go. As quickly as I can. Okay. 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 אז זהו, פה נראה לי סיימתי, וניפגש.